זה ממש הבסיס כדי להבין איך זה עובד. אני חייבת שזה יהיה מאוד ברור לכם. אז בגלל זה אני רוצה לדעת אם יש לכם שאלות כן או לא, וכאילו לא להתבייש להשאיר. אני קצת לפעמים לא מבינה מה ההבדל נניח בין פאשיה לפרנטינאו. זה אותו דבר בגדול. זה אותו דבר בגדול. אז אנחנו קוראים לפאשיה למה שסביב השרירים, ולכל השאר יש להם שמות מיוחדים כי הם קשורים לאיברים או אזורים? בדיוק, בדיוק. תודה. שרה, יש לי גם שאלה. אני לא יודעת מי מדבר, אבל אני שמחה מדבר עזר לוי. טוב, קיצור, נכיר כשנכיר, אבל לגבי המפרק הוויסרלי, יש רק בעצם מפרק אחד, סוג של מפרק אחד, שזה בעצם ה-sliding surface הזה. כן. ו-attachment, נכון? זה כאילו נכון. אין, סליחה, לא סיימת את השאלה? או כן, סיימת? אני אומר, אין עוד סוגים של מפרקים כאילו... לא, לא, לא. המפרק ויסרלי, מגדירים אותו כ-sliding surface, זאת אומרת, איזה איבר, אנחנו לוקחים נגיד את הכבד, אנחנו נפרט את האנטומיה של הכבד, כאילו ספציפית, האנטומיה ספציפית שלו, ואנחנו נראה, אוקיי, עם מי הוא, עם איזה עוד סטרוקטורות הוא במפרק, זאת אומרת, באיזה עוד סטרוקטורה הוא נוגע. כי בגדול אנחנו יכולים לעבוד על הכבד בעצמו, אבל אנחנו גם עובדים על הכבד או על כל איבר, לא משנה איזה, לפי האיבר שהוא במגע ישיר או לא ישיר. אוקיי? וואלה. ואחרי זה רצועות, זה מזו, זה אומנטום, כל איבר יש לו את ה-attachment שלו. אוקיי. וואלה. תודה. בכיף. זה טוב. אז מי יכול להגיד לי מה זה מוביליטי? או, לא, יאללה. מי יכול להגיד לי מה זה מוביליטי? מוביליטי זה תנועה פסיבית של איבר. עזרה בבקשה. הלו, בוקר טוב. שנייה, אני... תנועה של הגוף עצמו, שמתוך זה יוצר תנועה באיברים הפנימיים. אז מוביליטי, יש לנו את המוביליטי, שזה תנועה אינדירקט, פסיבית, אוקיי? תנועה פסיבית של איבר, דרך האוטומטיזם של הגוף. נשימה ודופק, ופה דופק, פעימות לב, לא זוכרת את המילה. איזה מילה? אני לא מקליטה את השיעור. מרינה, אני מקליטה עכשיו. וואלה. פעימות לב. פעימות לב. איפה אנחנו? וואלה. אז מוביליטי זה תנועה אינדירקט של איבר דרך האוטומטיזם של הגוף. זאת אומרת, נשימה ופעימות לב. יש לנו מוטריסיטי. מה זה מוטריסיטי? זה תנועה פסיבית באיברים הפנימיים. אוקיי, זה תנועה פסיבית של האיברים הפנימיים, דרך מה? מה? דרך מה? שמושפעת מהשרירים, כאילו מתנועה של השרירים? יפה מאוד, דרך כל המערכת העצמות ושרירית, אוקיי, מושקולוסקולטל. מה זה פריסטלטיזם? מה זה פריסטלטיק? זה ההשפעה של השרירים החלקים. אוקיי, זה הכיוון של השרירים החלקים של מערכת העיכול, כדי שהבולוס, כדי שיהיה, שהאיברים כאילו יכולים לקדם את השימוש. אוקיי, ומה זה מוטיליטי? אני איתכם. מה שקורה בהליכה? אז מה שקורה בהליכה זה מוטריסיטי.
ממוטר. זה כמו ה-PRM, זה כאילו הפעימה הפנימית של האיבר. אוקיי, דרך מה? מה ההגדרה של הלידה, משהו שקשור בשלב העוברי, אני לא זוכרת. זיכרון. אוקיי, זה הזיכרון רקמתי של האיבר, של החיים העוברים. אוקיי, זה התנועה אינטרנסק של האיבר, זה כאילו ממש התנועה של האיבר בעצמו. אוקיי, לא אינדירקט. אוקיי, אז חוזרת לפה. וואלה, ומה זה... לא, זה pas ça. ומה זה רצועה? מרד. ומה זה רצועה? מה זה ליגמנט? אני אצליח. חיבור בין איבר לאיבר, או בין איבר... רגע. זה חיבור בין שני סטרוקטורות, זאת אומרת איבר או שריר או בין שני איברים, אוקיי? זה פריטונאום, זה דאבל לייר סיסטם, אוקיי? ומה עובר בתוכו? לא עובר בו כלום, לא? יפה! אהבתי, לא עובר בו כלום. אוקיי, ואומנטום, מה זה? אני כתבתי מחבר בין הכבד לקיבה, אני לא יודע אם זה רק שם. אז זה מחבר בין שני איברים, אז יש אחד בין הכבד לקיבה, זה מחבר שני איברים, זה בין שני איברים. לסטר והגרטר, נכון. נכון, יש ליסטר וגרטר אומנטום, יש גם רצועות שכאילו מתחת להגדרה של אומנטום, אבל לא נקרא אותם אומנטום. ומה עובר בתוך זה? רק אתה ראית את השיעור? אני שואלת. לא נראה לי, אני פשוט היחיד שעונה. למה אתם... אנחנו מינינו אותו לנציג. נראה לכם שזה עובד ככה? אוקיי, אז אני אגיד את זה עוד פעם, אוקיי? אז אומנטום זה בין שני איברים, זה דאבל לייר סיסטם, פריטונאום שבתוכו עובר עצבים, עורקים, ורידים ולימפה, מזנטר זה מדופן פוסטריורי של הבטן ועד האיבר, זה גם דאבל לייר סיסטם, זה גם פריטונאום, שבתוכו גם עובר עצבים, עורקים, ורידים ולימפה. מה זה טורגור אפקט? טורגור אפקט זה אם אפשר להגיד ריפלקס, אפשר להגיד ריפלקס, מירי? לא, כן, אפשר, למה לא? ריפלקס של האיבר, לתפוס הכי הרבה מקום בחלל הבטן, אוקיי? אינטרקוויטרי פרשר, אז אמרנו הלחץ התורביטני, משאירה את האיברים איפה שהם נמצאים. אוקיי? שרה, זה יותר נטייה של האיבר. נטייה של האיבר. רפלקס. סבבה, נטייה של האיבר לתפוס הכי הרבה מקום, ודאבל לייר סיסטם, ראינו שזה הפריטונאום, דיברנו מספיק על זה. אוקיי, טורגור אפקט. עשינו את כל זה, כן? אנחנו פה, לא, כן? הדז'ן פיקסיישן עשינו? כן. אני אומר לי משהו. סקרטישו, גם סקרטישו דיברתי על... אוקיי, אז עכשיו אנחנו בהגדרות של הרסטריקשן, של ויסרל רסטריקשן. זאת אומרת שכאילו, אנחנו נראה, אתם רואים בסטרוקטורל, כשאנחנו מדברים על רסטריקשן של תנועה, זה לפי התנועה, אוקיי? אז פה זה פחות או יותר אותו דבר, אבל יש גם כל מיני פרמטרים. אוקיי. אז אחד מהדברים שזה יכול להיות פטוזיס. פטוזיס זה צניחה, אוקיי? ליגמנטוס לקסיטי. זה פה הרצועות. יש לנו חוסר, התאבדות של גמישות ברצועות. לא, יש יותר מדי גמישות ברצועות, אז מה שקורה, שפשוט יש צניחה, הרצועה לא מחזיק יותר, כבר לא מחזיק, והאיבר צונח. בדרך כלל זה יכול להיות גם רצועות, גם מומנטום, גם מזנטר.
ובגדול, האיבר לא נמצא במקום שלו. אז כשהוא צונח, אז הוא יצנח אינפריורי, אחד מהדברים זה יצנח אינפריורי, והוא ידחף את האיברים שמתחת. אוקיי? אנחנו רואים את זה, יש טיפוס מאוד ספציפית של אנשים שיש להם צניחות, שזה בדרך כלל גבוהים ורזים, פחות, אין הרבה שומן. היפוטוניה זה כאילו השרירים קצת דליל, אפשר להגיד כזה דבר? לא. אוקיי? בוא, לא משנה. אנשים זקנים, נשים שהיו להם הרבה הריונות, ואחד פקטור דה ריסק זה הדיכאון. גורמי סיכון זה הדיכאון. למה? כי הדיכאון משפיע על כל ההורמונים וכל הכימיה של הגוף. אני לא אכנס איתכם על זה. יש לנו ויסרוספזם. ויסרוספזם, אוקיי? אז אנחנו ראינו שמערכת העיכול, כל הצנרת של מערכת העיכול, זה שרירים לחלקים, אוקיי? זה פריסטלטיזם. בגדול, ויסרוספזם ישפיע אך ורק על האיברים החלולים, אוקיי? זאת אומרת, מה זה אומר? קיבה, דיודנום, איליום ג'וג'נום, קולון וכו' וכו'. אבל נגיד, כבד, שהוא מסיבי, שהוא בלוטה, אין בו ויסרוספזם. וזה בגדול קיבוץ של כמה סיבים של השרירים החלקים. זה אותו רעיון משריר כמו בטרפז, אוקיי? אני בטוחה שרוב מכם כבר טיפלתם או לפחות הייתם אצל איילה תרגולים? לא, c'est quoi le truc de les tissus mous, comment on fait les רקמה. את הרקמה, אז אתם יודעים, אתם כבר מרגישים כשיש לנו שריר עם ספזם, כשיש לנו טריגר פוינט, זה אותו רעיון, אוקיי? בגדול, מה זה ויסרוספזם? זה, אם אפשר להגיד ככה, זה טריגר פוינט של האיברים החלולים, אוקיי? אנחנו יכולים לראות, זה יכול להיות משני מדלקת, אוקיי? זאת אומרת אנחנו יכולים לראות ויסרוספזם כשיש לנו גסטריטיס, גסטריטיס זה דלקת של המיקוזה של הקיבה, וזה ישפיע על המוטיליטי של האיבר, על הפריסטלטיזם ועל המוטיליטי. זה לא ישפיע על המוביליטי. למה זה לא משפיע על המוביליטי? כי עשינו את ההגדרות, המוביליטי זה אינדירקט, זה תנועה אינדירקט של איבר דרך האוטומטיזם. אוקיי? השרירים פה לא מעורבבים, אוקיי? השרירים תהיו מעורבבים בזמן מוטיליטי ובזמן הפריסטלטיזם. אוקיי? אז מה שאנחנו יכולים לראות, שאולי לא משנה. זה פה המבנה משליט על התפקוד. אוקיי? המבנה בעצמו, השריר תהיה מכווץ, האיבר לא תוכל לעבוד ב-100%. אז זה ישפיע על התפקוד. למה זה גם ברחם? זה עוד פעם, רק שמעתי רחם. אני שואלת אם זה גם ברחם או רק במערכת העיכול. בטח שזה יכול להיות גם ברחם. זה איבר חלול, והרחם יש לו, הוא מתכווץ הרחם. אוקיי? הכאבים, ה-PMS וכל זה, זה קיבוץ של השרירים. אז זה נחשב לספזם? זה יכול להיות ויסרוספזם, כן. אוקיי, ספזם זה כשזה מכווץ. מה דיברתי לפני? שכחתי. אני לא מרוכזת, סליחה.
ויסרוספז במערכת העיכול. אוקיי, המבנה משליט על התפקוד, אז אם יש לי ויסרוספז ממש בשריר, השריר, כל השרירים החלקים, ישפיע על העיכול בעצמו ועל התפקוד של האיבר. אז פה זה יותר המבנה משליט על התפקוד. אוקיי, restriction of mobility. restriction of mobility, דבר ראשון, יכול לבוא מהנשימה. אוקיי, הנשימה שלי לא מלאה ב-100%, השרפת שלי לא עובד כמו שצריך, אז יש לי, אני יכולה לראות הגבלה במוביליטי, אוקיי? אבל המוביליטי, הרסטריקשן, ההגבלה במוביליטי, ישפיע על המוטיליטי, בוודאות. ואיך זה עובד בגדול? בדרך כלל, המוביליטי של האיבר תהיה ברסטריקשן, כי ה-attachment שלו לא היום אני לא מדברת עברית, סליחה. Les ligaments sont contractés, comment on dit ça, Mireille? הרצועות בעצם מקוצרות, מכווצות. מקוצרות, מהמם, מקוצרות. אוקיי, זאת אומרת שיגביל לי את התנועה. אנחנו נעשה שנייה, לקחנו פעם שעברה את הדוגמה של הברך, נעשה בדיוק אותו דבר. הברך שלי, abduction, adduction, תהיה מוגבל, אז אם אני עושה abduction, זה מוגבל עם המדיאל קולטרל ליגמנט, אם אני עושה adduction, אז הקולטרל לטרל ליגמנט תהיה המקביל של התנועה, המוגבל של התנועה. זה פה אותו דבר. יש לנו, הרצועות יתאחו כדי שיהיה לנו תנועה מלאה באיבר. אז restriction of mobility ישפיע על המוטיליטי. זה באוריג'ין של ה-restriction, המקור של ה-restriction תהיה על הרצועות, ולפי ברל, כשאנחנו מטפלים במוביליטי, אנחנו חייבים גם לטפל במוטיליטי. אוקיי? מוטיליטי, אז זאת אומרת שכאילו, יהיה לי פה 3 אפשרויות. או שיש לי הגבלה באינספיר-אקספיר, או שיש לי אי איזון של הקצב. בגדול, המוטיליטי, עוד פעם, זה הזיכרון של הגוף, של האיבר, לחזור לעשות את התנועה שהיה לו בחיים העוברים. לא לשכוח שזה האיבר בעצמו עושה את התנועה הזאת. אז כשיש לנו עוד פעם את השינוי במוטיליטי, זה משפיע על כל האיבר בעצמו. אנחנו יכולים לראות כל מיני דברים, אבל בדרך כלל זה הציר תנועה משתנה. יש לנו, comment on dit range of motion? טווח תנועה, או באינספיר או באקספיר תהיה מתקטנת, וגם אנחנו יכולים לראות בעיה בקצב. אוקיי, רד פלאגס. מה זה אומר רד פלאג? זה אוי ואבוי לא מטפלים בדבר כזה. אוקיי? זה הדברים שאנחנו צריכים שהאוזן שלנו צריכה להדליק נורה אדומה. אוקיי? וזה פה חשוב. אז דיספפסיה, מה זה דיספפסיה? זה כאב בגזיפואיד פרוסס. אוקיי? זה ממש כאב בגזיפואיד פרוסס. זה באזור של הקיבה. אחרי זה תלוי, אז סימפטום אחד זה בסדר, אבל כמה סימפטומים מהרשימה, פה אנחנו צריכים להיזהר. אז דיספפסיה זה כאב באזור של האפיגסטריום. אוקיי, אתם יודעים כבר על מה אני מדברת. אוקיי, זה כאב אפיגסטריק. דיספגיה זה בעיה בבליעה, הבן אדם לא מצליח לבלוע.
זה דברים שאנחנו רואים בדרך כלל במחלות מתקדמות. בחילות והקאות. אז עוד פעם, היה לה קלקול קיבה, הקיאה 3 ימים ואחרי זה לא מדברים על זה, זה בסדר, אבל הנוז'ה ווומיטינג שחוזרת וחוזרת וחוזרת, זה סימנים שאנחנו לא אוהבים. מליינה, מה זה אומר? זה דם שחור בצואה. מה זה אומר דם שחור בצואה? יש לנו אפשרויות, 2 אפשרויות, או דם אדום או דם שחור. הדם השחור זה פשוט, הוא עבר את העיכול, אוקיי? הגוף עיכל אותו, זאת אומרת שזה דם שבא ממערכת העיכול עליונה, מהקיבה, מהג'יודנום, רואים את זה בדרך כלל עם אולסר, עם אולקוס, עם קיב. דילגת על אודינופגיה. עוד פעם, לא שמעתי את כל ה... דילגת על השלישי, האודינופגיה. אוקיי, תני לי לסיים פה, אוקיי, ואני באה. דם שחור בצואה. מליינה, אוקיי, סליחה, תודה. מליינה זה דם שחור בצואה, זה דברים שאנחנו בדרך כלל רואים אצל אנשים שיש להם קיב, אז מה זה קיב? אני לא יודעת אם אתם יודעים כן או לא, אבל קיב זה פצע בדופן של בדרך כלל או קיבה או ג'יודנום, ואז האדם, האיבר בעצמו מדמם, ואז האדם כאילו עובר את כל המערכת העיכול. ועשיתי המטקזיס, אוקיי? אז זה דם שחור, והדם האדום זה יהיה יותר למטה, אוקיי? זה יהיה באזור של הרקטום או בסוף של הקולון, אז זה יכול להיות טרורים, זה יכול להיות דיברטיקולוזיס, כל פצע שיש באזור, זה יכול להיות בפיסורה וכל זה. אדינופג'י, זה כאב בגרון, אוקיי? זה כאב מהפרנקס. רואים את זה כשבדרך כלל גם בבלייה, אוקיי? אבל זה משפיע גם על המטרי הקול, אוקיי? זה כאב כשאנחנו מדברים. אז כל כאב שיהיה עם הפרנקס. המטמזיס זה דם מהפה, אוקיי? מקיאים הקאה של דם בדרך כלל. פלטולנס זה גזים, דיאריה זה שלשולים, קונסטיפציון הצירויות, איקטרוס זה צהבת, אבל לא צהבת המחלה של הכבד, אלא צהבת הסימפטום של הכבד. הבן אדם פשוט צהוב. אוקיי? וזה אומר לנו שיש לנו פה אי תפקוד, התפקוד של הכבד לא, הכבד חולי. איצ'י סקין אותו דבר, זה בעיה בכבד. הטוקסין, comment on dit les toxines? זה בדרך כלל מהיוריה, comment on dit toxine? רעלים. זה רעלים שכאילו הכבד לא יכול לסנן, ואז זה הולך בכל המערכת של הדם, ואז פשוט בגלל שהגוף שלנו לא רגיל לכזה דבר, פשוט מגרד, אוקיי? אז להבדיל בין גירוד ברגליים בגלל האור היבשה, מאשר גירוד ממש בכל הגוף. פקל אינקונטיננס זה אי שליטה של צואה. על מה אנחנו מדברים? אני כבר איבדתי אתכם לגמרי. על איזה נושא אנחנו מדברים עכשיו? אנחנו פקל אינקונטיננס. אני לא יודע צרפתית אבל, שרה.
אני מנסה, אני מתנצלת, היום העברית שלי לא נמצא. אני ממש מתקשה לחבר את כל הדברים שאת אומרת. אני חייב להודות שהמוח שלי מרגיש התעללות. אוקיי. אז לאט לאט, אוקיי? תלך לפי הרשימה של הדגלים האדומים. אתה רואה, אתה אמור לראות את הרשימה עכשיו של רד פלאגס, כן? יש לך גם כזה, אז שמתי לך דגל אדום. Yes. אתה רואה את זה, כן? סבבה. אוקיי? אנחנו עכשיו ברשימה, ממש בתור הראשון, בפיקל אינקונטיננס. פה עשינו, דיברתי כאילו בכמה מילים על כל סימפטום שמטופל יכול להופיע איתו. אוקיי? דגל אדום, זה אומר שפה זה מדליק לנו נורה אדומה. אוקיי? זאת אומרת שכאילו, אוקיי, סימפטום אחד זה בסדר, אני יכולה לטפל, אבל כמה סימפטומים אני צריכה לדאוג שהבן אדם, שהמטופל ילך לראות רופא. אוקיי? ולא אוסטאופת. כי פה יש לנו בכל זאת... אז נקודתי בעצם אנחנו יכולים לטפל, ברגע שזה כבר יותר מדי דברים בבת אחת, כן, בדרך כלל אומרים 3 דגלים אדומים. 3 דגלים אדומים זה כבר, זה לא בשבילנו, צריך להיזהר. אוקיי, אז אנחנו עכשיו עושים את הרשימה של הסימפטומים שאני כמטפלת, שאתה כמטפל, צריכים להכיר וגם לפחד מהם. להיות במעקב. נכון. ולשלוח ולדעת תמיד, הדבר הקשה אצלנו זה לדעת לדלג על טיפול. לדעת להגיד, זה לא בשבילי, אתה צריך ללכת לראות רופא. וזה, הרשימה הזאת נותנת לך את האפשרות הזאת. אוקיי? אז את דיברת על הכבד, ביכולת שלו לסנן רעלים, ועל מה זה היה בדיוק? איצ'יסקין. איצ'יסקין. גירוי של האור. אחלה, תודה. אוקיי? פיקל אינקונטיננס, אז אני יכולה להמשיך או אני צריכה לחזור עכשיו בתחילת הרשימה? לא, אני יכולה להמשיך. המשיכי. כן? אוקיי. אז פיקל אינקונטיננס זה אי שליטה על מתן צואה. זאת אומרת שהסוגרים, המטופל לא משליט בסוגרים שלו, וזה יכול להיות גם עצבי, וגם מבחינת המערכת העיכול. זה דברים שאנחנו צריכים להיזהר. אז לא ראיתי אתכם מתחילת השנה, אבל ספלנומגלי והפטומגלי, אתם אמורים לדעת מה זה, אבל בסדר. ספלנומגלי זה גידול של הטחול? הגדלה של הטחול. הגדלה של הטחול. זאת אומרת שהטחול, בדרך כלל היא בגודל של? בגודל של אגרוף. אגרוף. אוקיי. בגודל של אגרוף, ופשוט פה, בגלל שיש לנו איזושהי בעיה, זה יכול להיות, בדרך ספלנומגלי זה סימפטום של מחלות שיש לנו בתוך הטחול. הטחול זה מערכת החיסונית. אם יש לי בעיה בתוך הטחול של מערכת החיסונית והיא מתגדלת, אנחנו צריכים לדלג, זה לא בשבילנו, לא מטפלים בטחול. הפטומגלי זה אותו דבר, זה גדילה של הכבד, אוקיי? ופה אנחנו יכולים לראות, הגדלה של הכבד, זה גם אומר שכאילו יש לנו, הכבד לא עובד כמו שצריך, זה אחד מסימפטומים של מחלות בכבד. ואחרי זה יש לנו את כל הסימנים סיסטמיים. סימנים סיסטמיים זה תפקודי, זה מערכתי, סימנים מערכתיים. זה כבר יותר מכואב לי, זה בדרך כלל זיהומים, דלקות, דברים יותר רציניים. זה דברים שאנחנו צריכים לזהות בתישול שלנו.
אוקיי? אז early society זה כאילו כשאנחנו לא רעבים, אוקיי? או אוכלים מאוד מעט. עיבוד של weight of loss, הורדה במשקל, אז עוד פעם, נוז'ה ווומיטינג, בחילות והקאות, עייפות, מלז זה חולשה, אוקיי? הורדה במשקל, שמתי לכם את זה פעמיים, זאת אומרת שזה חשוב. אנורקסיה זה בכלל לא, אין רעב יותר. חום, הכאב הוא תמיד פה, הוא תמידי, כאבים בלילות, והגדלה של הבלוטות. אוקיי? כל זה, אתם לא תראו את זה כל יום, אוקיי? אני מקווה בשבילכם. ולפעמים אתם יכולים לראות סימפטום אחד או שתיים, וזה בסדר. אתם צריכים להבין שהרשימה הזאת, לפחות בוויסרל, כי אתם תראו שיהיה לכם ככה רשימות בכל המערכות, זה נותן לנו אינדיקציה אם כן או לא לטפל. ולדעת לא לטפל זה אחד מהדברים החשובים ביותר, אוקיי? לדעת מתי זה לא בשבילי, לך לראות רופא, לך לראות, כאילו, תמשיך הלאה, זה מאוד חשוב. כי קודם כל זה אתם, זה השם שלכם, זה המקצועיות שלכם, אוקיי? ודבר שני זה גם למטופל, אוקיי? לדעת, להגיד מתי זה לא בשבילכם, זה אחד מהמפתחות של ההצלחה. בשבילי. אוקיי, אז עכשיו, אוקיי, עכשיו אנחנו נראה איך אנחנו נעשה, אז תיאורטי, איך אנחנו עושים אבחון קליני, אוקיי? על מה אנחנו מסתכלים, מה אנחנו רואים, אוקיי? בגדול, יש לנו 5 שלבים, אוקיי? אני מדברת פה אך ורק בוויסרל. אני פה בוויסרל, אני לא בסטרוקטורל, לא בקרניאל. איך אנחנו צריכים לטפל בוויסרל. אוקיי? אז ברור שהתישול שלכם הוא מאוד חשוב, בגלל זה עשינו את כל הרשימה של הדגלים אדומים. אוקיי, דבר קודם כל, אנחנו לומדים הרבה דברים מהעיניים שלנו. אוקיי, כשאנחנו רואים מטופל, מסתכלים על מטופל, אנחנו רואים הרבה דברים. את הגובה של הכתפיים, איך הפופיק שלו, אם הוא באמצע, או נטייה לימינה, נטייה שמאלה, איך הכלוב הצלעות שלו, פתוחה, סגורה, איך עצם הסטרנום, איך הוא נמצא, הוא בולט, הוא בפנים, זה שקוע, אנחנו יכולים לראות גם את האגן, האם הוא באוטפלר, כאילו ממש פתוח, או ההפך סגור, ואז זה נותן לנו מלא אינדיקציות על מה יכול לקרות מבחינת סטרוקטורלית, משקולוסקולטל, אבל גם מבחינת ויסרלית. זאת אומרת שכאילו, אם אתם מסתכלים, אני כזה קצת בסייד בנדינג, אוקיי? אני אנסה לעשות לכם דוגמה, אוקיי? אני קצת בסייד בנדינג, אוקיי? אני מגבירה לכם את זה, אבל אני קצת בסייד בנדינג. מה קורה? כשאני קצת בסייד בנדינג, יש לי מוטריסיטה של הגוף, כאילו נטייה של הגוף, לכווץ, לא, לקטן את האזור לקטן את הצד השמאלי שלי. זאת אומרת שכל האיברים הפנימיים בצד שמאל תהיו יותר דחוסים, אוקיי? מאשר בצד ימין. אוקיי? אנחנו יכולים לראות על חזה. אוקיי? אנחנו יכולים לראות בית החזה, איך הוא נמצא. כשיש לנו בית חזה כאילו מאוד באקסטרנל, או ההפך שהוא ממש פנימה,
אנחנו צריכים לחשוב אנטומי, איך זה משפיע על כל האיברים הפנימיים. זאת אומרת, אם יש לנו מטופל, כאילו ממש עם internal rotation, ככה שיש לו כל הכלוב הצלעות שלו נכנסת פנימה, אז תחשבו שנייה על איזה לחץ יש לו על כל הפריקרדיום, על הסנטרל טונדון, על התנועה של כל המדיאסטיניום, אז זה פה גם, עוד לא ראינו, אבל בסדר, על כל האספקת דם, על הניקוז דם, על הוושט, זה נותן לנו מלא אינפורמציות. אותו דבר בפלוויס, אותו דבר באגן, אם האגן ממש פתוח, אז זה כאילו דחיפה של האיברים קדימה, ההפך, אם זה סגור, אז זה דחיפה של האיברים מדיאלי ופוסטריור. זה נותן לנו מלא אינדיקציות על איך האיברים הפנימיים של המטופל נמצאים, ואיזה סוג, איזה אזור אנחנו נרצה לטפל. אוקיי. דבר שני, זה מישוש, אוקיי? אז במישוש, אז אני יודעת שלא ראיתי אתכם במעשי, אבל אני אעשה את זה בסוגריים כמה דקות. מישוש, אנחנו... כן, במישוש אנחנו יכולים להרגיש הרבה דברים, אוקיי? אז קודם כל להרגיש את השרירים, את הטונוס של השרירים של אבדומינל וול, כל השרירי בטן, לדעת עד כמה הלחץ בתוך הבטן גדולה או קטנה. אותו דבר אנחנו יכולים להרגיש את הגמישות של העצמות של כלוב הצלעות, להרגיש את התנועה של האגן, למשש עם כל הנקודות ציון שלנו, איבר אחרי איבר. אוקיי? פרקושן זה ניקוש, דיברנו על זה מאוד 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 בקצר, אנחנו עושים ניקוש על שני איברים, על הכבד ועל הטחול, זה כדי לראות את הגודל של שני האיברים האלו. למה? כי ראינו ברשימה הקודמת, ב-red flags, בדגלים האדומים, שההפטומגלי וספלנומגלי, זה דברים שצריכים להגיד לנו, היי, יש פה בעיה. אוקיי? ואחרי זה, כל הטסטים, מוביליטי טסט, זאת אומרת, כאילו לראות באיזה מנח האיבר ומה משפיע כאילו על התנועה של האיבר בעצמו. אוקיי, אז פה זה יותר מסודר. אז בצפייה, בהתבוננות? כן, observation, comment on dit observation? כן, התבוננות. התבוננות, אוקיי. התבוננות, אנחנו יכולים לראות את ה-inferior costal margin. אז inferior costal margin זה ממש כל המפגש בין שני הכלוב הצלעות, אוקיי? ימין ושמאל. את הגזיפואיד פרוסס. הגזיפואיד פרוסס יכול להיות שקוע או ממש בולט. את האיליה קרסט, אוקיי? את האיליה קרסט, את הגבהים שלו, אם יש לי אחד סגור, אחד גדול, אחד גבוה, אחד קטן, אחד אנטריור, אחד פוסטריור. אוקיי? את הפיוביק טוברקול, אותו דבר, אנחנו יכולים לראות את הגובה של הפיוביס, אנחנו יכולים לראות את האומבליקוס, באיזה אזור יש לו נטייה למתוח. אנחנו יכולים לראות את האינגוינל ליגמנט, האינגוינל ליגמנט, אנחנו יכולים פה לראות הרניה, comment dit הרניה? הרניה, בקע אינגוינלי, אוקיי? מידליין על כל האורך של הגוף, אוקיי? והרקטוס אבדומיניס, עוד פעם. זה עכשיו כאילו בכללי. עכשיו יותר במדויק. אנחנו יכולים לראות את כל הצלקות, אוקיי? את הצלקות, את הסימני מתיחה, את דליות על כל מיני אזורים.
אנחנו יכולים לראות את האומביליקוס. אני אעשה לכם את זה, אני רק עושה לכם רשימה ואני אפרט אחד בהמשך. אנחנו יכולים לראות את האומביליקוס, אוקיי? איפה הוא נמצא, אם יש סימנים של דלקת, אם הוא גבוה, אם הוא נמוך, אם הוא... לא יודעת. אנחנו יכולים לראות גם פיעום של הדופק, אוקיי? יש אנשים, בדרך כלל רואים את זה אצל נשים מאוד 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 רזות, הדופק, הבטן עושה בום, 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 אוקיי? אצל נשים מאוד רזות זה בסדר גמור, אבל אצל גבר בן 50 זה מדאיג. אנחנו יכולים גם לפעמים לראות פריסטלטיזם, את הגלים של התנועה של הפריסטלטיזם, גם זה לא כזה טוב. אנחנו אוהבים שזה יהיה, אנחנו כאוסטאופטים ובדרך כלל אוהבים שבין שני הצדדים יהיו סימטריים. צד ימין צריך להיות דומה לצד שמאל, אוקיי? ואחרי זה, אם יש לנו בטן גדול וכל זה, מה זה גידול. אז, בוא נתחיל. זה סוגי בטן. זה כל הסוגי בטן שאנחנו יכולים להיפגש בקליניקה. נעשה הפסקה, זה כבר 45 דקות, נעשה הפסקה, חוזרים בעוד רבע שעה, או אתם מעדיפים כזה, אני רצה שעה וחצי. אלו, בוקר טוב, כולם הלכו? נראה לי עדיף הפסקה, לא? הפסקה? כן, אפשר לעשות הפסקה, אפשר. אפשר? בבקשה, אם יש לכם שאלות, תעצרו אותי, אני לא רואה אתכם, אין לי מושג אם הבנתם, אין לי מושג אם יש לכם שאלות, אנחנו גם לא מכירים, אז אני מבקשת ממכם, באמת, שאם יש לכם שאלות, אני פה כדי לענות לכם על השאלות, אל תישארו באיזשהו מקום אפור עם ערפל, מלא ערפל, ונראה אולי אחר כך אני אבין. לא, עכשיו אנחנו מבינים, עכשיו צריך להבין, עכשיו צריך לדעת. אז עוד פעם, אם יש לכם שאלות, אל תתביישו, בבקשה, תעצרו אותי. אני מעדיפה לעצור עכשיו, מעדיפה לעצור את כל השיעור. אין לי בעיה, אני יכולה לעבור חצי שעה על שאלה, עד שאומרים לי, הבנתי. וזה הבסיס, כי משאלות שלכם, אתם יכולים להבין יותר טוב. מהשאלות שלכם יש לכם הבנה אחרת. מהשאלות שלכם זה גם המקור בשבילי לראות איך אתם חושבים, איך זה מתחבר לכם. אנחנו בוויסרל, זה באמת עולם חדש. זה מילים חדשים, זה comment on dit, c'est מושגים חדשים, הכל חדש פה. לרוב, ממה שאני מדברת, זה מילים שאף פעם לא שמעתם. בבקשה, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אם יש לכם שאלות, תעצרו אותי, כי אין לי מושג אם הבנתם כן או לא. אני לא רואה אתכם, אני לא יכולה לראות אתכם, אז אני פשוט ממשיכה. אם לא עוצרים אותי, אני פשוט ממשיכה. וזה חבל, וזה חבל. חשוב לי שאתם מבינים על מה אני מדברת, אוקיי? להבין סתם כאילו להיות על שיעור שלא מבינים מילה על 3, הייתי במקרה הזה, והתביישתי, ולקח לי מלא זמן, וכאילו אחרי זה הצטערתי על זה. אבל עוד פעם, כשאתם לא מבינים, תעצרו אותי, אני פה כדי לענות על השאלות שלכם. אז ממשיכים את השיעור, או יש לכם שאלות? הכל מובן. על כל מה שראינו בשעה האחרונה, ועל השיעור לפני. שרה? כן. יש לי הרבה דברים שלא מובנים לי, אני לא יכול לשים עכשיו נקודה על מה בדיוק, לא ברור לי, אני פשוט צריך לקחת את כל השיעורים ולעבור עליהם עוד פעם, אבל אם כן, אני יכול להתאמץ יותר לשאול שאלות, ואם אפשר, אני אשמח אם את טיפה תורידי את הקצב.
וננסה לשפר את זה מעכשיו, כי עכשיו להתחיל לחזור אחורה זה לא ריאלי, ואני גם לא רוצה... אין לי בעיה, כרגע אנחנו לא יודעים מתי אנחנו חוזרים למעשי. אין לי בעיה לחזור אחורה, אוקיי? כרגע זה אך ורק תיאורטי וזה אך ורק וירטואלי. גבריאל, אפשר לעשות חזרה קטנה? בטח, על מה? תגיד על מה? עברנו הרבה נושאים מתחילת הסמסטר, ראינו את הג'נרל וטופוגרפיקל אנטומי, ראינו את השרפת, ראינו את כל ההגדרות של ויסרל אוסטאופתי, מה זה מפרק ויסרלי, יש הרבה נושאים שכאילו עשינו, ואני צריכה שזה יהיה ברור לכם. אז על השעה האחרונה, בסדר גמור. מה שנעשה, אוקיי, שיעור הבא, יש לנו שעה, שבוע הבא יש לנו שיעור, אוקיי, של שעה, של 45 דקות. תסתכלו על כל החומר מתחילת הסמסטר, אוקיי? ג'נרל טופוגרפיקל אנטומי, שרפת וויסרל אוסטאופתי, פריטונאום, רצועות, טטטטטה. כל שאלה תרשמו לי, אוקיי? אני עושה לכם שיעור אך ורק על השאלות שלכם. אך ורק על השאלות שלכם. מאוד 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 חשוב לי שאנחנו נתראה בעוד, אני לא יודעת מתי, הבסיס היא פה. כי לא יהיה לי שעות, או כמעט ולא יהיה לי שעות של תיאוריה, יהיה לי שעות של מעשי. וגם, אז אני צריכה להיות בטוחה שזה יושב. שיעור הבא, שבוע הבא, 45 דקות, אך ורק על השאלות שלכם, אני עונה על כל השאלות שלכם. על שלושת הנושאים שראינו. אנחנו נעשה את החזרה עכשיו על השיעור שעברנו עכשיו שעשינו עכשיו, אוקיי? אז הבנתם, כולם בסדר עם השיעור הבא, כן? אני לא מתקדמת בחומר, אני כאילו נעצרת פה, אני רוצה לראות את כל השאלות שלכם. סבבה. voilà, on est là. ויסרל אוסטאו. אז חוזרים אחורה. עד כמה אחורה חוזרים? עד כמה אחורה חוזרים? הרסטריקשן הבנתם? לא, הוא צריך לעשות את השיעור מחדש. אפשר גם. בואו נראה. אני אעשה את זה בקטן. אוקיי. פטוזיס. פטוזיס זה צניחה. אוקיי? הרצועות הן יותר מדי אלסטי. אוקיי? אז מה שמרגיק את האיבר, פשוט כאילו לאט לאט הוא נופל. זה בדרך כלל זה כמו... אוקיי, יצליח. אוקיי, זה גומיה, אוקיי? ניקח את הדוגמה של הגומיה, אוקיי? הגומיה זה הרצועה, אוקיי? האיבר, אז הרצועה מחזיק בין שני איברים, אוקיי? זה המקום שלו, הוא נושם, אינספיר, אקספיר, מתרחק, מתקצר, אינספיר, אקספיר, אוקיי? מה שקורה בצניחה, הטונוס, אוקיי, של הרצועה נאבדת. מה זה אומר? הרצועה נמתחת, ומה שקורה, יש לי צניחה, אוקיי? האיבר נופל למטה. שרה, יש לי שאלה. וואלה. זה יכול להיות גם הפוך? יכול להיות שהרצועה התכווצה ואז השריר גבוה מדי? בטח. אז לא כמו פטוזיס, אוקיי? כשיש לנו צניחה, אנחנו יכולים לראות צניחה של שפוכית השתן, של רחם, צניחה של המעי הדק, צניחה של כל מיני איברים, אוקיי? מה שקורה זה באמת הרקמה של הרצועה מאבדת את האלסטיסיות, אוקיי? ואז זה כאילו יורד. אנחנו רואים את ההפוך, את ההפך, אוקיי? שזה ב-restriction of mobility, אוקיי?
אז פה זה לא באמת בעיה, אוקיי? למה? כי בכל זאת, אם הוא מתקצר בקטנה. אנחנו מדברים על לא הרבה, pas une grande longueur. Comment on dit une longueur? זה לא אורך גדול במיוחד. זה לא אורך גדול במיוחד. צניחה יכול להיות מאוד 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 גדולה, אוקיי? אבל קיבוץ זה יהיה בין שני האיברים, אוקיי? בכל זאת, מרווח קטן. סבבה. כן. אז בעצם כל האיברים הוויסריאליים מחוברים בליגמנטים, אחד אל השני ואל קירות את כל הדפנות בעצם? אז זה יכול להיות, זה מחובר דרך רצועה, דרך מזו, דרך אומנטום, סטרוקטורות. עוד פעם, דרך רצועה, דרך מזו? דרך רצועה, מזו או אומנטום, אוקיי? אפשר שנייה, את יכולה שנייה בקצרה לחזור על מה זה מזו? כן, אז מזו, אוקיי, מזו זה פריטונאום, זה דאבל לייר סיסטם, שני שכבות, אוקיי? שתמיד מתחיל מהדופן הפוסטריורי של הבטן, אוקיי? עד האיבר, אוקיי? הוא בא ועושה ככה, כמו ספיידרמן, אוקיי? מהדופן הפוסטריורי של הבטן ועד האיבר, אוקיי? זה חלק מהפריטונאום, אוקיי? זה רקמה של הפריטונאום, זה דאבל לייר סיסטם, שמתחיל מהדופן הפוסטריורי של הבטן, והולך עד האיבר, ומחזיק את האיבר מהחלק הפוסטריורי, אוקיי? בתוך המזו עובר עורקים, ורידים, לימפה, עצבים. בגדול, בחלק האחורי, מה שראינו ברטרו-פריטונאל ספייס, יש לנו את האבדומינל האורטה. האבדומינל האורטה מספקת דם לכל האיברים הפנימיים, אוקיי? אבל כדי להגיע לאיבר, אוקיי? לכל מיני עורקיקים, היא צריכה להגיע, כאילו היא עוברת דרך המזו או דרך האומנטום, אוקיי? אותו דבר לעצבים, אותו דבר ללימפה. זה מזו, אוקיי? מהדופן הפוסטריורי, אוקיי? מחבר את האיבר מהדופן הפוסטריורי ועד האיבר, אוקיי? אז אוריג'ין, בטן אחורי, אוקיי? והאינסרשן, דופן של האיבר. זה מזו. אומנטום, אוקיי? זה גם אותו דבר, זה שכבה של פריטונאום, דאבל לייר סיסטם, שמחבר בין שני איברים. והוא יותר, כאילו, יותר חזק, הוא פחות לוס מהמזו, והאומנטום מחבר בין שני איברים. ועוד פעם, כדי שיהיה תקשורת בין האיברים, בין המערכות וכל זה, בתוך האומנטום עובר עורקים, ורידים, לימפה, עצבים. כדי שיהיה אספקת דם, אספקת עצבית, ניקוז דם, אספקת וניקוז לימפה, ניקוז לימפה, מהאיבר, זה עובר בתוך המזו ובתוך האומנטום. רצועה, זה גם אותו דבר, זה שני שכבות של פריטונאום, זה אותו רקמה, אבל פשוט מחבר בין שני איברים, בין איבר לסטרוקטורה, בין איבר לשריר, בין, voilà, c'est tout נקודה. אוקיי? ובתוכו הוא מאוד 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 חזק, בדרך כלל, ובתוכו לא עובר כלום, כי הוא מאוד מאוד קטן. אוקיי? sa longueur. אורך שלו. בדיוק. מאוד קטן. אז אנחנו עושים את ההבדל של אמצעי חיבור בבטן. מזו, אומנטום ורצועה. אוקיי? אז כדי לחזור על הפטוזיס, על השאלה הראשונה, אז אנחנו יכולים לראות את הקיבוץ של הרצועה. הקיבוץ של הרצועה ייתן לנו restriction of mobility, אוקיי? אנחנו רואים פה שההגבלה בתנועה של האיבר תבוא מה-attachment שלו. בגדול יש לי קיבוץ,
אוקיי? יש לי קיבוץ של השריר, של הרצועה, של הליגמנט, של ה-attachment, של המזו, של הלא משנה מה, אוקיי? והתנועה תהיה מוגבלת בגלל הקיבוץ של הרצועה, אוקיי? שרה? וואי. הפטוזיס הזה הוא קורה באיבר ספציפי, או שזה קורה בכללי בכל האיברים בגלל חוסר באלסטין או משהו כזה? לא, זה בדרך כלל יש רצועות יותר חלשות, אנחנו יכולים לראות צניחה של כליות, אנחנו יכולים לראות צניחה ברחם, צניחה בשלפוחית השתן, צניחה של הרקטום, צניחה של יותר נדיר, אבל צניחה של הכבד. אנחנו יכולים גם לראות, זה לא באמת צניחה, זה שינוי של דופן, אבל קוראים את זה צניחה של הקיבה, אוקיי? אבל יש לנו אנשים, קבוצת סיכון מאוד ספציפיים לצניחה, אוקיי? זה בדרך כלל אנשים מאוד גבוהים, מאוד רזים, שאין להם הרבה שומן, כי השומן מחזיק בכל זאת את האיברים במקום. כמו בכליה, אבל זה בסוגריים. ודיכאונים, אוקיי? הדיכאון משנה את הכימיה בגוף, אוקיי? כשיש לנו שינוי בכימיה של הגוף, עם הסרוטונין, עם הדופמין וכל זה, אני חוזרת. הסרוטונין היא מיוצרת בתוך המעי הדק, אוקיי? כשאין לנו יותר מדי סרוטונין, זה כל המערכת העיכול שלנו משובשת, אוקיי? אז אם הכימיה לא עובדת בגוף שלנו, אז כל הגוף לא עובד. זה לא רק הסימנים, הסימפטומים של נפשיים, אוקיי? זה גם בגוף, יש פה שינוי בכל הכימיה של הגוף. אז דיכאון, אפשר גם באוסטאופתיה לעזור עם מטופלים עם דיכאון, אבל זה לא עכשיו. אנחנו יכולים לראות גם עם נשים שעברו הרבה לידות, הרבה הריונות, אוקיי? מה קורה בהיריון? ההיריון יש לנו שינוי, הרחם הוא פרימרי, הרחם, מה שקורה בגוף של אישה בהיריון, הרחם זה הדבר הראשון. זאת אומרת שכאילו הוא ידחוף את כל האיברים, הוא ימתח את כל הרצועות, ולא אכפת לו, הוא צריך לגדול. אז כשיש את המנגנון הזה כמה פעמים, זה יכול להגיע לחולשה של הרצועות, אוקיי? גם עם האלסטין וכל זה כאילו שיש בתוך הגוף של אישה בהיריון ובלידה. אוקיי? ברור ואצל אנשים יותר זקנים, למה? כי הזקנה עושה, אתם יכולים לראות אנשים שהם יותר זקנים, יש להם, זה יותר דליל, אין יותר דברים שמחזיקים כמו שצריך. זה אז לרוב כאילו פטוזיס זה קורה בכמה איברים בו זמנית, או בכללי, או שדווקא איבר אחד. זה תלוי במקרה. אפשר כאילו שיהיה צניחה של כל המערכת האורוג'ניטלי, לדוגמה אצל אישה, או כאילו גם צניחת רחם וגם צניחה של רקטום, ואתה יכול לראות צניחה של איליום ג'וג'נום וצניחה של הכליה, או אך ורק איליום ג'וג'נום, זה באמת תלוי במטופל ובמה שאתה מוצא. אבל זה כואב, זה הכי חמד. ויסרוספזם, אז ראינו בג'נרל וטופוגרפיקל אנטומי, שכל המערכת העיכול, כל הצנרת של מערכת העיכול, זה איברים חלולים, אוקיי? אז ושת, קיבה, דיודנום, ג'וג'נום, איליום, קולון, כל זה חלול. וראינו בשכבות של איבר חלול, יש לנו מוקוזה, סובמוקוזה, muscularis וסרוזה, אוקיי?
המושקולריס זה שרירים, שרירים לבנים, אוקיי? כמו כל שריר הוא מתכווץ. וברקמה רכה אני בטוחה שכששמתם את הידיים על הטרפזיוס של הפרטנר, של הבן זוג או בת זוג, אתם מרגישים את ההיפרטוניסיטי בצד אחד או בשני הצדדים. אתם יודעים לעשות את ההבדל ברקמה כזה קשה, כשהשריר הוא מכווץ, כן או לא. שרירים לבנים ושרירים מחוטטים, מחוטטים, חלקים? חלקים וכמו דיסטריאי? מסורטטים. בדיוק מה שהיא אמרה. הם מתכווצים. זאת אומרת שכאילו גם בשריר חלק אנחנו יכולים לראות טריגר פוינט. אוקיי? זאת אומרת נקודות ספציפיות שהן מאוד מאוד מכווצים. אוקיי? ופה אנחנו רואים, עזבי, לא צריך עכשיו להיכנס בזה. ואנחנו רואים כשהשריר הוא מכווץ, אז המבנה של שריר מכווץ משתלט על התפקוד, אוקיי? המבנה שולט על התפקוד, התפקוד שולט על המבנה, זה אחד מהעקרונות של אוסטאופתיה. אז אנחנו פה רואים עם הוויסרוספזם אפקט, השפעה. את ההשפעה, תודה רבה. בדיוק של הרעיון הזה. המבנה משליט על התפקוד. אוקיי? אז ויסרוספזם זה ממש כמו טריגר פוינט בשרירים החלקים. ופה הוויסרוספזם הוא משפיע לא על המוביליטי, כי המוביליטי זה אינדירקט, זה תנועה אינדירקט של האיבר דרך האוטומטיזם של הגוף, אלא על המוטיליטי ועל הפריסטלטיזם, אוקיי? אוקיי, אז restriction of mobility, אנחנו לוקחים נשימה, אנחנו מרגישים שהאיבר לא זז בטווח תנועה מלאה. אז קודם כל אנחנו צריכים לחשוב על שרפת. למה? כי זה הפרמטר הכי גדול, אוקיי, של מוביליטי. זה הנשימה. אז קודם כל אנחנו מטפלים בשרפת. אם יש לנו עדיין את ה-restriction of mobility, זה בא מה-attachment, מהאמצעי חיבור של השריר, אוקיי? אז וזה פה עשינו האנלוגיה עם הברך, אוקיי? כשיש לנו תנועה, התנועה במפרק היא מוגבלת, או היא מוגבלת דרך רצועה, אוקיי? כשאני עושה, אני לוקחת את הדרך, כשאני עושה adduction, אוקיי? כשאני עושה adduction, הרצועה, הקולטרל תהיה מתוח, אוקיי? והקולטרל לטרל תהיה מתוח, והקולטרל מדיאל תהיה מקוצר, אוקיי? מי שמגביל את התנועה, זה יהיה הקולטרל לטרל, אוקיי? והפוך, אם זה באבדוקשן, אז הקולטרל לטרל תהיה מכווץ, והקולטרל מדיאל תהיה יותר הוא נמתח, הוא יהיה גבול של תנועה. כשאין לנו תנועה של מוביליטי, אין לנו מוביליטי של איבר, זה יכול להיות מאוד בא מה-attachment שלו, שהוא מכווץ, ואז לא נותן לאיבר לזוז בתנועה מלאה. אוקיי? restriction of motility, אוקיי? אז המוטיליטי מה זה התנועה העוברית, זה הזיכרון של הרקמה של החיים העוברים. אנחנו יכולים לראות 3 סוגים של lesion, אוקיי? restriction, הגבלה בתנועה באינספיר או באקספיר, אז כמו ב-PRN, או בריתם, או
או קצב. או בקצב שלו. אז אמרנו שזה בין 7 ל-8 מחזור לדקה. 7-8 מחזור של אינספיר אקספיר לדקה. לא. מספיק, אם אתם יודעים את זה. עכשיו ראינו, אז עשינו את ההגדרות של תנועה. עשינו הגדרות של מפרק. עשינו הגדרות של ליז'ן. עכשיו אנחנו נכנסים כבר לטיפול אוסטאופתיה. אוקיי? טיפול ויסרלי אוסטאופתי. אני לא יודעת אם הייתם אצל אוסטאופת, אבל האוסטאופת בדרך כלל שואל אתכם עושה תישול, אוקיי? לבדוק איך המערכות, איפה כואב, מה כואב, איך כואב. אוקיי, אחרי זה הוא מסתכל, הוא עושה צפייה, משהו כזה, אוקיי? הסתגלות, בודק, מטפל, אוקיי? אז זה פחות או יותר אותו דבר בוויסרל. אז אנחנו פה בשלב הראשון, בתישול, אוקיי? כשאני בתישול, יש סימפטומים, יש דברים שמפחידים אותי, אוקיי? יש דברים שזה לא בשביל. וזה מאוד חשוב לדעת מתי זה לא בשביל. לדעת מתי הטיפול, אני פה, זה יותר מדי בשביל. אני לא יודעת אם זה ברור, אבל נגיד. אז יש לנו רשימה של סימפטומים. אז אנחנו נעשה רשימה של סימפטומים אחד אחרי השני. עוד פעם, אם יש לכם שאלות, תעצרו, תבקשו. כי אני לא רואה אתכם. אז אנחנו פה בדיספפסיה. דיספפסיה זה כאב באפיגסטריק רג'ן. אוקיי? אנחנו ראינו בג'נרל טופוגרפיקל אנטומי, מה זה אפיגסטריק? אפיגסטריק זה בין שני המיד קלוויקולר ליין, אוקיי? השרעפת, הגבול העליון זה שרעפת, והגבול התחתון זה ה-inferior costal margin. אוקיי? inferior costal margin. אוקיי? אז זה אזור, זה ריבוע מאוד קטן. אז כשיש לנו כאבים שמה, אז אם זה רק זה, בן אדם אחד, כאילו סימפטום אחד, שיש לי, כואב לי פה, אבל בלי סימנים על יד, אין לי בעיה, אני יכולה לטפל, אני יכולה לבדוק. אוקיי? אבל אם יש לי דיספפסיה, וגם בחילות, וגם הקאות, וגם עייפות, וגם כואב לי כל הזמן, אוקיי, פה אתה צריך ללכת לראות רופא, אתה לא צריך לראות אוסטאופת. אז זה דיספפסיה. דיספגיה זה כאב בבליעה, אוקיי? אני לא מצליח לבלוע. זה כואב לי, זה תקוע. דיספגיה זה סימפטום של הרבה מחלות של מערכת העיכול, החלק העליון, שאנחנו לא אוהבים. אוקיי? אודינופגיה זה כל מה שקשור לפרנקס. אז גם כאב בבליעה, אבל לא רק, זה גם יכול להיות, אנחנו יכולים לראות סימנים בדיבור, אוקיי? או שינוי בטון של הקול, או כאב שאנחנו מדברים, או כל מה כרוך. lié, non, זה לא קשור לפרנקס, אוקיי? אז אחרי זה יש לנו בחילות והקאות. אישה שבאה, כי בשליש הראשון שלה של ההיריון, ברור שיהיה לה בחילות, או כמעט ברור שיהיה לה בחילות, אבל אין לה עוד סימפטומים חוץ מהבחילות. אוקיי? הקאות, אותו דבר, היה קלקול קיבה, 3 ימים ולא מדברים על זה, זה בסדר, אבל הקאות שכל יום המטופל מקיא, והוא לא יודע באמת למה, זה, אנחנו צריכים לחשוב על זה פעמיים. מליינה זה דם בצוע שחור. דם בצוע שחור, למה הוא שחור? כי הוא עבר את כל המערכת העיכול. בדרך כלל, זה סימן של אולקוס, סימן של קיב.
Kiv, c'est une blessure, psia, chez la dauphine, ou chez la duodénum, ou chez la keiva, vaz begadol, à dauphine médamem, vaz à dam, chez la nous, over et kol amarechet haikul, et kol hashinim, à shinouim, chimikalim, ve hormonalim, ve kolze, vaz megia batsoa, betseva shachor, lama kiu ou itaken. אוקיי? אז בעצם זה דימום פנימי ויסרלי כלשהו, זה לא משהו נקודתי? זה לא, זה יכול להיות נקודתי, אחרי זה תלוי כאילו עוד פעם בתדיריינות של המליינה, אבל הדם שחור... בתדירות? תדירות. סבבה. של המליינה, אבל אם יש דם שחור בצוע, זה בדרך כלל שהחלק העליון של מערכת העיכול מדמם באיזשהו מקום, אוקיי? זאת אומרת c'est une sorte d'hémorragie. Comment on dit une hémorragie, מירי? שטף דם. בדיוק, אוקיי? ואז זה פה, זה נורה, זה 50 נורות אדומות צריכות להתדלק. להידלק, אוקיי. אז מליינה זה בדרך כלל דימום של מערכת העיכול העליון, אוקיי? אני פה המטקזיס זה דם בצוע אבל אדום, הוא בחלק האחרון של המערכת העיכול, בדרך כלל סיגמואיד סקום רקטום, אוקיי? אנחנו רואים המטקזיס בטחורים, בדיברטיקולוזיס, דברים כאלו, שזה כאילו החלק האחרון של מערכת העיכול, מדממת, אז גם זה יכול להיות שטף דם, או זה יכול להיות פיסורה, או משהו מאוד חיצוני, אבל בכל זאת, זה לא, כשיש שטף דם, לא משנה באיזה צבע, זה לא בסדר. אוקיי? אז המטקזיס זה דם בהכר, אוקיי? כשמקיאים דם, זה לא סימן טוב גם. הגיוני? הגיוני. לא יודעת, יכול להיות שלא, אז אני אומרת, שמה לכם את זה ברשימה בכל זאת. חשוב. אז פלטולנס, גזים, אתם צריכים להבין שאז יש, המערכת העיכול שלנו היא מייצרת אוויר. מערכת העיכול, בדרך כלל זה איליום ג'וג'נום, מיידק. המיידק מייצר אוויר. זה תלוי מה אכלנו, זה תלוי בהרבה דברים. אוקיי? בדרך כלל זה דברים שאוכלים מאוד ספציפיים. אוקיי? אם זה לא, זאת אומרת שהפלורה, comment dit la flore intestinale, מירי? רובד החיידקים. Oh là là, c'est compliqué ça. אז הקרבורת החיידקים, אוקיי? שלנו לא עובד כמו שצריך. אוקיי? וזה גם סימנים, זה יכול להיות קנדידוז, זה יכול להיות מעי דליף, זה יכול להיות הרבה דברים. ובאוסטאופתיה אנחנו לא יכולים לעזור בדברים כאלה. אז פלטולנס... שנייה, שרה, אבל... כן, אני איתך. הגזים, מה, הם תוצר לוואי של מה שאנחנו אוכלים, או שיש להם תפקיד חיוני? אז זה תוצר לוואי ממה שאנחנו אוכלים, בדרך כלל. סבבה. אבל יש אנשים שהם כל הזמן נפוחים. לא משנה מה הם מכניסים בתוך הפה, יש את הפלטולנס, יש את האוויר בתוך הבטן, אוקיי? האוויר הזה, כשלא משנה מה אתה אוכל, אז אתה מתמלא מתמלאים באוויר, זה שלא... כן, אני מצחיקה, אני לא נראית ככה. זה אומר שכאילו יש בעיה בפלורה אינטסטינל, מירי. הפלורה החיידקית. וואלה, בדיוק. זה כן, אז פלורה... מיקרוביוז. מיקרוביוז, אוקיי?
וכל החיידקים האלו, אנחנו רואים את הגזים האלו אצל תינוקות. בין 0 ל3 חודשים, התינוק יוצא ממקום סטרילי לגמרי. המערכת העיכול שלו הוא לא מבושל עד הסוף. הוא לוקח בערך, בממוצע 3 חודשים, בין 0 ל3 חודשים, כדי לתפוס את כל החיידקים החיוניים, כדי שהמערכת העיכול שלו יעבוד כמו שצריך. בגלל זה, כל תינוק שיוצא מהבטן של אמא שלו סובל מגזים. אוקיי, דיאריה, אז שלשולים זה הגדלה של הפריסטלטיזם, אוקיי? שלשול, הגוף שלנו הוא מגן על עצמו, אוקיי? אכלנו משהו לא בסדר, אז הגוף מבין, קולט, ואז הוא פשוט מוציא את הכל, אוקיי? אבל זה לא רק. כל פעם יש, זה סימנים לפעמים של מחלות יותר בריקות. אז עוד פעם, אם זה 3 ימים של שלשולים, זה לא עכשיו דגלים אדומים. אבל אם המטופל בא ואומר, כן, אני כאילו כל הזמן בשלשולים. כן, נכון, הורדתי קצת במשקל. נכון, אני פחות אוכל. זה דברים שצריכים להגיד, אוקיי, לך לראות רופא, זה לא בשבילי פה. כל הסימנים שכאילו בראש שלכם שזה לא כזה משנה, בהסתדרות, כאילו 1 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 1, זה פה צריך להגיד לכם, אוקיי, זה לא בשבילי. דיארי, קונסטיפציה. אז פה, עצירויות זה אותו דבר, מערכת העיכול נתקעת, אוקיי? זה יכול להיות מכל מיני דברים, מכל מיני סיבות, זה יכול להיות גידול שבאזור הזה והצועה לא יוצא, זה יכול להיות שינוי במערכת העצבים, זה יכול להיות 1,001 דברים. אז עוד פעם, יש מטופלים שסובלים בצורה כרונית של עצירויות, המטופל שאומר, אני כל חיים שלי הייתי בעצירות, אתה יודע שעכשיו זה לא עכשיו דגל אדום. אבל המטופל שכאילו אף פעם בחיים שלי לא הכרתי עצירויות, ועכשיו יש לי עצירויות, אני גם כזה כל הזמן עם בחילות, אני מאוד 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 עייף, אני עושה יום כן, יום לא חום. זה דברים שכן, אוקיי, זה לא בשבילי. אחרי זה איקטרוס זה צהבת, לא במחלה. לא מחלה, צבע הגוף. יפה מאוד. אוקיי, צבע הגוף. יש לנו פיגמנט שקוראים את זה בילירובין, אבל את זה נראה שנה הבאה. כשהכבד לא מתפקד כמו שצריך, זאת אומרת שהוא חולה. הפיגמנט הזה הולך בכל הגוף, הולך בכל הסירקולציה הגדולה, ואנחנו רואים, אנחנו יכולים לראות מטופל עם עיניים רק העיניים הצהובות, אבל גם ממש את כל הגוף. זה פה לא בשבילנו, לא משנה סימפטומים אחרת, שיש לנו איקטרוס, אוקיי, תודה, ביי להתראות. יש לנו איצ'י סקין, אוקיי, מגורדת אור, אור מגרד. של האור. בדיוק, וואלה. אז האיצ'י סקין זה כל הטוקסין, זה כל הרעלים שהכבד לא מצליח לטפל בהם, אוקיי, להיות בשליטה, והוא פשוט חייב להוציא את זה בתוך הסירקולציה הגדולה, בתוך המערכת הדם. ואז מה קורה? הרעלים, הגוף שלנו לא אמור לקבל את כל היוריה הזה, אז פשוט אנחנו מגרדים את כל הגוף. אנחנו עושים את ההבדל בין גירוד של אור יבש וגירוד של ממש כל הגוף. הגירודים האלו, זה יכול
המטופל יכול להשתגע מזה. פקל אינקונטיננס זה אי שליטה על המתן צואה. פה זה יכול להיות גם של מערכת העצבים, זה יכול להיות גם של מערכת העיכול, כשיש לנו אי שליטה על הסוגרים, זה דבר קודם כל, זה ללכת לראות רופא. אתם תראו את זה עם הקודה למקבילה. ספלנומגלי והפטומגלי. ספלנומגלי והפטומגלי. מגלי זה הגדלה. אוקיי? ספלנו זה ספלין. הספלנומגלי זה הגדלה של הטחול? של הטחול, מרסי. של הטחול, ואז אנחנו מדברים פה על מערכת החיסונית. כשיש לנו הגדלה של הטחול, יש לנו גם המערכת חיסונית עובדת, המערכת חיסונית שלנו עובדת יותר מדי. זה אומר לנו שיש פה בעיה. אז עוד פעם, זה לא בשבילנו. הפטומגלי, אותו דבר, הכבד גודל, זאת אומרת שיש מוגדל, שמבחינת התפקוד, הכבד עובד יותר מדי, אז הוא צריך לגדול בנפח. זה סימנים של מערכת העיכול. עכשיו אנחנו רואים רד פלאג של סימנים סיסטמיים, סימנים מערכתיים. זה לא בהכרח קשור, כאילו אנחנו לא נראה את זה כאילו ישר על מערכת העיכול, אבל אנחנו נראה את זה ממש בכללי. אז זה בן אדם שאוכל מעט, מאוד מהר הוא שבעת, הוא מסתווה. שבע. הוא שבע. זה סובה מוקדם, early satiety. אוקיי. הורדה במשקל. כשהוא שבע מאוד מוקדם, אז הוא לא עולה במשקל, אלא הוא יורד. אוקיי, אז עוד פעם, נוז'ה וומיטינג, בחילות והקאות, פטיג, כשזה מערכת, זאת אומרת כשזה מערכתי, הגוף שלנו עובד הרבה מאוד, אז אנחנו מאוד עייפים. מלז, אמרת לי את זה, מירי, שכחתי. מירי, מלז. חולשה. חולשה. חולשה? לא, ניסיתי לכתוב לך שפשוט תסתכלי על השעון. אוקיי. כן, לא, יש לנו עוד... סיימנו? לא. עוד כמה דקות? עוד כמה דקות. אני מסיימת את זה. אנורקסיה זה בכלל אין תיאבון. פיבר, חום, בון, זה כולם, אתם יודעים. כאב תמידי, כל הזמן כואב לי. אחרי זה יש מטופלים שמגיעים אצלכם ואומרים לי, כואב לי כל הזמן. אוקיי, מתי זה כל הזמן? ואז אתם צריכים להגדיר מתי זה כל הזמן. הם צריכים להבין שזה לא באמת כל הזמן. כאב לילי נותן לנו אינדיקציה לזיהום ולדלקת, וכל הגדילה של הבלוטות לימפה. אוקיי? זה הסימנים, זה הרד פלאגס. זה כל פעם שאנחנו שומעים הסתדרות של כמה סימפטומים מהרשימה הזאת, אנחנו צריכים לחשב מסלול מחדש. יפה מאוד. אוקיי? אז שיעור הבא. אני רוצה את כל השאלות שלכם. יש לי עוד חומר בשבילכם, אל תדאגו. אני רוצה את כל השאלות שלכם מתחילת השנה. ג'נרל טופוגרפיקל אנטומי, על השרפת, על הוויסרל אוסטאופתי. גם אם אתם